עכשיו בוא נדבר על לשפוך את המים עם התינוק. צריך להיות כאן מוח מאוד קרימינלי. יפה. בשביל לחשוב על המשפט הזה. מה זה הדבר הזה? יפה מאוד. אם כן, אנחנו מגיעים פה באמת לסיטואציה תרבותית שהייתה לאורך כל ימי הביניים. ואנחנו מגיעים אל ההיגיינה האישית של איש ימי הביניים. אם כן, מה זה לשפוך את המים עם התינוק? כולנו יודעים שזה להפסיד את העניין המהותי בגלל ניסיון לשפר דבר משני, דבר שולי. רגע, זה לשפוך את התינוק עם המים או לשפוך את המים עם התינוק? אז נגיע גם לזה. גם לזה נגיע. גם לזה, טוב. גם לזה. מה עכשיו, שופכים שם? מקור הפתגם בגרמנית, ואני קורא, Das Kind mit dem Bade aus Schöten. יש U עם אומלאוט. אני לא אשאל אם אתה יודע גרמנית. כן. שפירושו? בדיוק כמו שאמרת, הפוך, לשפוך את התינוק ביחד עם האמבט. לא, עם האמבט זה הכלי, כן? במקרה הזה. בואו נראה את המקור של הביטוי הזה. מקורו של הביטוי הזה באירופה של המאות שעברו. האירופאים אז לא הצטיינו בהיגיינה אישית. אנשים אף חשבו שרחצה מורידה את ההגנה הטבעית של הגוף ומיעטו בזה ככל האפשר. אין מדובר רק בפשוטי עם, אלא גם באצולה ובמלוכה. אם תראו את כל הסרטים על המהפכה הצרפתית ועל השליטים שהיו לפני כן בחצרות המלוכה, כל הנשים היפהפיות והמפורקסות בשמלות היפהפיות שלהם לא היו מתקלחות יום יום. זה לא היה מקובל. כן? לפחות הללו יכלו להרשות לעצמם לקנות בסמים ולהתמרח בהם. אז זה כמו שכולנו עושים, במקרה שאנחנו לחוצים בזמן, ואנחנו לא התקלחנו, ואנחנו מורחים על עצמנו עוד שמפו ועוד דיאודורנט, כדי להסתיר את הריח הרע. המנהג היה שכאשר מתרחצים באמבט או בגיגית, סדר הרחצה היה כך. האב, האם והילדים לפי גילם, כאשר הקטן ביותר, התינוק, התרחץ אחרון. התוצאה שהתינוק התרחץ במים עכורים. עכשיו המסכן הזה, טבלו אותו בפנים, וקל היה לאבד בהם ילד קטן. ולכן הייתה האזהרה הזאת. אם שפכת את המים כנראה לרחוב, לפי ההיגיינה שהייתה מקובלת אז, יחד עם התינוק לאחר שרחצת אותו, למעשה זה מהווה פגיעה בכל התועלת שרחצת התינוק. מה עשית? רחצת אותו ואחר שפכת אותו על החול, על הרצפה. יצא שכרו בהפסדו. כלומר, ובאמת אומרים את זה באנגלית, בצורה של אזהרה. אל תשפוך את התינוק עם המים. Don't throw out the baby with the bath water. זה עדיין את התינוק עם המים, ולא את המים. נכון, נכון, בדיוק, בדיוק. יכול להיות שמקור ההשפעה זה דווקא מהאנגלית הבריטית, שהייתה פה בתקופת המנדט. הביטוי רווח בשימוש מושאל, בכתיבה ספרותית ובכתיבה עיתונאית. אבל הוא אינו מונע רגליו גם מן הכתיבה המחקרית האקדמית. מצאתי באמת אצל חוקר מקרא את המשפט הבא. טועה מי שמבקש לטעון כמו חוקר בשם דייביס, שאין הבדל בין סיפור יונה הנביא והדג, לבין סיפור דוד המלך. חוקר זה כמאמר הביטוי האנגלי, תראה הוא אומר כמאמר הביטוי האנגלי והוא מביא אותו בתרגומו. כן. שופך את התינוק יחד עם מי האמבט. פה הוא תרגם נכון. קודם התינוק ואחר כך מי האמבט. ולדעתי ביודעין הוא עושה כן. אז אתם רואים שלמעשה השימוש, ברגע שהפתגם מקבל את הייצוב, נאמר, האומנותי שלו בלשון, אז הוא גם משודרג מבחינת השימוש בו. אפשר להכניס אותו לכל מסגרת. אפשר להשתמש בו. כי החברה בסביבה מתייחסת אליו כאל סמל לשוני משודרג, מוגבה, ואז מקומו יכירנו בכל טקסט ספרותי מתאים.